זהו סיפור על רון. רון הוא גנב מומחה, אבל לא מהליגה של הגבוהים, בדיוק באמצע. יש לו קטע שהוא אוהב לגנוב ולדמיין שהוא הולך לברוח עם זה לאיזשהו אי עם הכסף. יום אחד הוא בא לפרוץ למקום הלא נכון ונתפס. מאפיונר גדול נמצא שם. ניסה לגנוב ממנו והמאפיונר מתעצבן. הוא מציע לו, או שאתה מת או שאתה עובד עבורי חינם. הוא מתלבט, אבל נאלץ להסכים, ומתחיל לעבוד עבורו בכל מיני עבודות. היה לו שותף טוב בשם יואב. יואב כאב לו על הסיפור שלו, והחליט שהוא רוצה לעזור לרון לצאת מזה. אז יואב חשב על רעיון, והחליט שהוא הולך למאפיונר ומתחייב לעבוד ולעשות הכל גם בשביל רון. המאפיונר שגילה על העסקה התעצבן, אבל רון כבר היה בדרך שלו החוצה. הוא תכנן את הכל וברח, ועלה על המטוס לחופשה שהוא תמיד רצה. הוא הודה בליבו אלפי פעמים ליואב, אבל הוא לא ידע שהסוף של יואב היה הרבה פחות נחמד.